כאשר נודע בפעם הראשונה שחברינו נשחטים בזה אחר זה, עלתה זעקת פלצות. אז נשחטו 100. אך כשנשחטו 1,000 ולא היה קץ לשחיטה, הסתררה שתיקה. כשהזוועה באה כמו שהגשם יורד, אין עוד איש קורא די. כשהפשעים נערמים, אין הם נראים עוד. כשאי אפשר עוד לשאת את הסבל, אין עוד הזעקות נשמעות. גם הזעקות עולות, כמו שהגשם יורד. מצד אחד יש לך תחושה של שייכות לחברה, תחושה של נאמנות לחברים של החברה, תחושה של סולידריות עם כל השותפים האחרים. מצד שני, אמורה להיות לך נאמנות לערכים של החברה, קרי לערכים דמוקרטיים כאשר החברה היא דמוקרטית. יש מין תחושה של בלבול שצריך לתעדף אחד על השני, אבל התחושה הזאת לא מדויקת, מכיוון שנאמנות לחברה פירושה נאמנות לערכים שאמורים להוביל את החברה. במידע ומדיניות מסוימת מנוגדת לעקרונות השוויון או הצדק החברתי, או איננה מכבדת את האחר, אז חובה אזרחית כמעט לעמוד על הצורך שאותה מדיניות או שכל מדיניות תעמוד באמות המידה של הערכים הדמוקרטיים. אחרת, אין ממש דמוקרטיה במובן העמוק של המושג. הדמוקרטיה היא בעצם מין מערכת מעורבת של פשרות בין אזרחים שיש להם תפיסות שונות של החברה האידיאלית, אבל הנקודה המרכזית היא שהפשרות האלה נעשות באופן חופשי, ללא שימוש באמצעי כפייה מכל סוג שהוא. לכן במדינת ישראל, כשיש לך מצב של חיבור ריכוזי מסוכן בין הון לשלטון, החופש של האזרחים להגיע לפשרות לטובת הציבור המשותף נעשה מוגבל יותר ויותר. אני מרגישה שאי אפשר לחיות בחברה דמוקרטית בלי לקדם את הערכים האוניברסליים האלה. מימוש הערכים האלה משמעותו חתירה אקטיבית, פעולה ממש, כדי שערכים אלה יתממשו עבור כל בני האדם השותפים באותה חברה. זה שיש אנשים פה שמתייחסים לדמוקרטיה במובן הכי מצומצם שלה, של מה את מפגינה נגד המלחמה, אבל הממשלה החליטה, אבל הרוב קבע, הרוב בחר בליכוד. הרי זאת בדיחה, כלומר, אנחנו כולנו היינו בשיעורי אזרחות, ואנחנו יודעים שדמוקרטיה היא עוד דברים מעבר להחלטת הרוב. אני חושבת שכפרטים אנחנו נהנים גם מהרבה דברים שהחברה שלנו עושה. אנחנו נהנים, אם ברצון ואם לא רצון, אם במישרין או בעקיפים, מכך שחברה שלנו מנצלת חברות אחרות. אנחנו את הכיבוש, את העניים, מדינות העולם מפותח את המדינות האחרות, ולכן יש לנו חובה להפסיק את הניצול הזה, לשנות אותו. כי אם לא, אנחנו בעצם שותפים לפשע הזה. לגבי הקהילה האנושית, אני בפירוש חושבת שיש לנו מחויבות טוטלית. האם זאת הקהילה החברתית שלנו שאנחנו מחויבים אליה? בסופו של דבר כן. עכשיו, הקהילה הזאת היא קהילה מגוונת, שבורה, מגובבת, ואנחנו מוצאים בתוכה את קהילות ההזדהות הקטנות שלנו. אני חושבת שבסופו של דבר המחויבות שלנו היא לקבוצות המוחלשות.